שלום לכולם, שמי רונן, אני מורה לנהיגה בפתח תקווה. היום אנחנו נדגים לכם לגבי עזרים שמיועדים לנכים ולמוגבלים, כיצד אפשר ללמד אותם ואיך זה מתבצע. נסביר לגבי אותם חלקים שהם למעשה חלקים ייעודיים לנכים. יש לנו תחילה את התפוח. פעם הורגלנו לראות תפוחים מכניים. תפוח מכני הוא למעשה תפוח שהוא מעין ג'ולה, או תפוח הגה, פעם קראו לו כך, ובתפוח הזה למעשה הנהג היה אוחז ביד ימין, כשיד שמאל שלו הייתה משוחררת, והיה מבצע את כל פעולות ההיגוי. היום יש לנו תפוחים הרבה יותר משוכללים, כמו שהתפוח שאני מחזיק ביד, שלמעשה התפוח עצמו עליו נמצאות כל הפונקציות. הפונקציה הראשונה שיש בתפוח זה למעשה הדבר שהכי משתמשים בו, זה איתות שמאלה ואיתות ימינה. לאחר מכן כל יתר הכפתורים ניתנים לתכנות בהתאם לנוחות של הנהג. זאת אומרת, בתכנות אפשר ליצור שזה יהיה הצופר, או שזה יהיה הווישר, או שזה יהיה עמעום אורות וכן הלאה. זאת אומרת, בתפוח שלנו כעת אנחנו נסביר מה יש. כמו שאמרנו, שני איתותים, שמאלה וימינה. יש לנו צופר, יש לנו וישר עם 4 הפעולות שלו, יש לנו אור נמוך ויש לנו אור גבוה. זה התפוח. את התפוח אנחנו מתקינים בצורה הזו, צורה מאוד פשוטה. הנה רז עוזר לי. ומכניסים אותו פנימה. כמובן שהוא ניתן לשליפה, ואז נהג רגיל יכול להשתמש ברכב בלי בעיה. לאחר מכן יש לנו את הידית הזו, שהיא למעשה ידית הדלק והבלם. בלחיצה קדימה פעולה ראשונית, בלחיצה לאחור פעולה נגדית. רז ידגים לנו. זה הדלק, כמו שרואים, הטורים עולים, ובלחיצה לצד הנגדי למעשה אנחנו מפעילים את מערכת הבלימה הרגילה ברכב, אורות בלם וכל מה שמשתמע מכך. בנוסף לזה יש לנו למעשה אפשרות לנטרל את הדוושות בחלק התחתון. אנחנו נראה את זה. למעשה זו דוושת הדלק הרגילה שאני מצביע עליה. ישנם מוגבלים שיש להם בעיה בשליטה ברגליים, ואז ניתן לחסום להם דוושות מסוימות. המחסום שהרמתי כעת למעשה לא מאפשר גישה אקראית או לא רצונית לדוושת הדלק. יש כזה דבר גם לדוושת הבלם. הרכב הוא רכב רגיל לכל דבר ועניין. ברכב אפשר לנהוג גם במוגבלים וגם לאנשים שהם אנשים רגילים כמו כולנו. אנחנו נעשה היכרות קצרה עם רז. רז זה התלמיד שלנו היום. רז, מה שלומך? בסדר. נהדר. רז, אולי תיתן לנו בכמה מילים את האופן איך המערכת יעילה, אם היא יעילה, במה היא נוחה, כמה היא טובה. בוא, תסביר לנו. המערכת נוחה, פשוטה, קלה לתפעול, מאוד מותאמת לאנשים כמוני במקרה כזה, שהן רגל ימין ושמאל לא מתפקדות. לא צריך יותר מדי תפעול, קל, נוח, נסיעה רגילה, נסיעה פשוטה, לא רואים את זה מהחוק שנוהגים ככה, אין שום שינוי. כל מי שהרגיל נהיגה רגילה, אין הרבה הבדל. נסיעה רגילה, שליטה פשוטה, מהירה והמון טוב. יופי. רז, אולי תיתן לנו הסבר או מה רמת הנוחות של המערכת, איך אתה מסתדר איתה? מאוד קל, טיפה רגיש אבל מתרגלים עם הזמן. מאוד מקל את התפעול שלה, פשוט לא צריך להוריד את הידיים מההגה בשום צורה. גם יד ימין פשוט נעולה על הכל, שמאל נעולה על הידית גז וברקס, וקדימה לדרך. יופי. אז קדימה אמרת. אז בואו נראה לכולם מה אנחנו יודעים. גם אני אחגור חגורה. יופי. רז, אנחנו נבצע בבקשה פנייה שמאלה בצומת הקרוב.
יותר על הימין, כי הכביש הוא דו-סטרי. כפי שרואים, ניתן להשתלב בתנועה, כל הפעולות הן טבעיות, רגילות. זהו, נאחל דרך צלחה ובטוחה לכולם להשתמע, ושיהיה יום טוב.